Daniel. דניאל, תגידי אור. דניאל, איפה אור? אני חושבת, יוצאים לצוד חדשות.
Cecilia. Of ik wel. Hi. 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 עגבניה, מאמי, עגבניה. עגבניה, מאמי. תהיה לך שם יש לי קרניים. אינדיונית. עובק, לא, לא, אני יכול להיכנס לה לראש. רואים? דניאל אוכלת עגבניה. יאים לה, אימא לנקוץ לה. כנראה שזה קורה לדי. איזה חיוך. שלום. הלו. לא, מעיין. בסדר. אני באתי. שלום. איפה אימא? דניאל. אך, כבר זה שפתיים שלי כבר הלכו. יאללה, סיכה מספיק. שילום. שילום. שלום. שילום. להוריד את הבגדים? קטנטנה שבומבילים איך הבומבים שלנו נוכל אחורה תעמי סיגה, אני לא צריך להוריד את החוצה שלום שלום. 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 צריכים לעשות טיק-טקים למעלה. פה? הבנתי, אני גם אני הבנתי. עכשיו זה הבנתי. נכון? דניאל? דניאל? ציון. אה? שלי? זה... נכון.
לי? את הטיטול. להוריד לה? מה? הלוואי והיה לה את השיער של אורנה, איזה שיער היה לאורנה. איזה שיער היה לאורנה. אצבעים הגופיה. יוח, נכון. היי ביי. היי ביי, דניאל. יש לך מים באוטו? אתה בגוג לא גמרת? דניאל. טוב, לא אותי, בגלל איתה, הביא אותי. מיטי מיטי. שלום. שלום. מה אתה אומר? כן. מה? לא מספר, היה רק לא מספר את זה. לא, שמיותר מה-18. אז מה, קריקט שהם יצלצלו? היי, ישירו? בואי, בואי! כל דבר יודעתם. לא, לא שירי לה, היא לא יודעת שעים. קופה. לא, לא, לא. מה את פוחדת? היא בדרך כלל מסתכלת בשתי הרכבות שלנו. זה לא עושה שבת? דניאל! מה בוא? דניאל! נו בוא, איתו! תסתכלי כתוב לך מקום. איפה? קצת שמאל למעלה. ימין למעלה. ריק. אוקיי. אני רוצה גם להוציא אותך. דניאל! דניאל!
כן. רגע, אחרי זה אפשר לראות את זה? כן. כשהיא יצאה מהאמבטיה בשענקות כמובן. זה קרוב מדי, את רואה טוב? לא, מעיין, את לא רוצה להיות עם מעיין. מעייני. דניאל עומדת. תראי. עכשיו היא שוכבת.
את המציאה. סוזי. כמו טבחית. זה קרוב, את רואה משהו? אנחנו נמשיך להתלבש. שלום! דניאל! למה? יש! 2-0! יש! עוד זק! עוד זק 5! תגיד, את תתקשרי רגע לאמא. אעביר לי את הפעם. מה? עוד הכסף שתיים. דוי, מה זה? לא מקליט לי. מיסים. סימיק. סימיק. בוא רגע, זה לא עובד לי. הנה, עובד, הרבה לא רואה דומה מקודים, את מצלמת, מה קורה? זה כתוב LP. כן? לא, לא מקרוב. זה אוכל. כן, כן, זה בסדר. כן, כן. מה, גם אני זהו, כך. זה לא מצלם? כאילו. לא, יש קלטת. למה זה לא מצלם? נו, למה זה לא מצלם? לא, עכשיו זה כן, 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 עכשיו. כן, אז תן לי, בסדר? צריכים ללכת קליעת עם זה. לא, לא! היי, זה מצלם. רק שייתן לי, בסדר? רק שתסתכל אהוב את הסביב. וואי, זה מראה כאילו זה כל כך רחוק ממני. בוא, רגע, אופק. איפה הטלפון שלך? אם אני מצלם. לא יודע איפה שאתה מביא, אנחנו רוצים להגיד לפני מזל טוב, יש להם הולדת. תודה. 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 תוד
יאוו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 ו
יש לי אף אחד. אני צריך מים. ניסים. אמא! שאני אמות, הם כולם. מים! למה מים? אוי, שניים לך מיוס מים. אני יש לי רבה. זאת? הטוסיק שלנו לא במים, הם כולם מתחמם. איסה, אני תראה את בתוך הג'קוזי. אמא! יא! אני גם, אמא! למה מאמי? תביא, אני אמא את זה. דניאל, בן ניסים אביחיאן, והחזק. אתם רואים את האור? אין לו שיניים לאור. שמים לה? אבא! אור, תביא את הספר של הרגע. דניאל, היום בת חצי שנה, נכון? ילדה גדולה. היא יודעת לעשות 10 אצבעות יש. רגע, היא יושבת, הנה היא יושבת, היא יודעת לעשות 10, רגע, בוא נעשה קודם, דניאל, 10 אצבעות לי יש, כל דבר יודעות הם, ונגנו לקשקש. גם בתוך מכות של בריאות. רגע, זה הרגע של גרפס, אז בגרפס לא, אי אפשר להתרכז. יאללה. 10 אצבעות לי יש, כל דבר יודעותם, ונגנו לקשקש. גם בתוך מכותם. יופי, נו! בוא נעשה לאבא, סבתא בישלה דייסה. אבא אכל ואימא אכלה ואופק אכל ואור אכל ולדניאל לא נשאר. דניאל, איך עושה כלב? דניאל, תראי לאבא איך עושה כלב. תשכבי. בואי, קחי אין, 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 אין. אוי, ביי. טוב, טוב, היא לא רוצה עוד פירות. כי לפני כן, כבר נשנשה בשולחן. נכון, דניאל? בואי, בואי. אין חתול. מיהו. מיהו חתול! איפה כלב? הו! הו הו! אני אוהבת כלב. כלב! הו! הו! אז יאו! כלב! הו! נו! הו! איך עושה? טוקי! נכון? בסוס? הנה סוס! וכלב? הלאה, הנה דובי! הנה דובי של דנדי! לא, דובי של אור, איפה דובי של דניאל? חי! היי דניאל. אבא, ביי ביי. ביי ביי אבא. בואי, רוצה לראות איך היא מדליקה ומקבעה את המתג? בואי נראה להם. לגיאור. נו, לבריקה. אור.
תמונה. הזום נורא גדול, אתה יודע? למה? משהו לא בסדר. זה לא בסדר, יש עצרם ככה. Okay.
טיפת חלב אפילו הלכנו להוריד משם. ושהיא הוציאה לה את המשקפיים, דניאל משכה לה את המשקפיים בטיפת חלב, וכמעט שברה לה אותם. דניאל שעובה הבאה, היא עסקה שממש הייתה קרצייה, דניאל. היא עוד שוחקת, והיא מוציאה לאוסטנשטיין. יש לה חיסון יחיד אחת במשחקית. דולה. ויש לה חיסון של הכלובל. מתי. יש לה רגלים מתוך חלת המרום. וגמישה. ויש לך רגע לחוג בלט. יש לך רגע לחוג מדע. ההורים היו פה גם, חיכו לך. אור דניאל נופלת, תביא אותה לפה קצת. בסדר, אנחנו פה. דובה. ביי. דובה קטנה. זה היה במיטה? דניאל! איך? איך תספר לי דבר? כן, תעשו את. אור, תביא לי! תביא שלך! שלך! אבל אמא חטפה לי, נכון אמא? לא. כן. אל תשקרי. הנה אופק והנה שיג הרבים. והנה דניאל שחקת לה ושמחה. אבא, לא, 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 לא חושבים ככה עם עצמם, כל כך יאללה. אבא, אוכל אמא חטפה לי. בסדר, עכשיו?
לך. אז חתום. צלם? כן, דניאל. דניש, ככו. מיזו. יפה. דניאל. אבא, אני רוצה להסריק. דניש. יפה. איזו! ואור, נכן שירים! נכון. אני רוצה להסריק, גם. אם אתה מסריק, אני נהנה לבובי. עכשיו זה מסריק. לולה. דניאל, עכשיו אופק מסריק. אמא, מה כתוב כאן? אמא, תורידי אותה למטה על הרצפה. אני לא מסריקה. דניאל, מה כתוב כאן? אמא... קח אותה. אמא, תורידי אותה על הרצפן. יחן יפה. מה אתה עושה, אור? די, אור. אמא, תורידי אותה על הרצפה שאני רואה. אור, אל תפיר. תתרחק, אופק, לא כזה קרוב. אמא, מה כתוב? בוא. לא תקרא. תהי. בא, שלום. לא, אני רוצה. בוא תסגור. שוקולד? לדרקולה. לדרקולה. יאללה, אתה מפחיד. למה התחפשת? דרקולה. תעשה. מה הולך פה? מה אתם עושים? שמים ציפורניים. למה הוא מאופק מתחפש? מחשפה. לברקולה. אני רואה ברבי יפה. אני מתחפש למחשפה. אתה לא נראה מחשפה, אתה נראה יפיופה. לא נראה? אבא, אתה יודע, רציתי ציפורניים צבע אדום. אוי, שלום. למה התחפשת? רציתי התחפשתי למה צבע אדום, לא הלכה למה? לא התחפשת לבן אדם במקרה? אדם. אדם, אפילו שאדם נשאר לו בציפורניים. יש משהו בזה. אני לא רואה את הפנים. תזיז את היד. זאת את או היא? מי אתה? איך קוראים לך? שולה בחיפה. סוף סוף התגלתה האמת שיש לנו שתי מפלצות בבית. איך אתם מפחידים? אופק, איך זה הולך להיות עם אף ארוך כזה? אפשר להריח יותר טוב? אור, איך זה לחיות עם האוזניים האלה? אתה שומע יותר טוב? יא!
טובה? מה טובה? נהדר, איזה יופי, כן? רגע, מה בקבוצה? איך? מיני, מה זה מיני? זה מתוך סדרה? מיני מהאורי. מיני מהאורי בת פורים בבית ספר. הוא היה רגע מיני, הוא היה רגע מיני בית, אני צריך להוציא איתו לבורה. דניאל? דניאל,
עצמי על המצוקה איפה. משהו. דניאל! הלו! אופק, אופק! אה, אני תופס אותה! היא רוצה את התעצים, בואי, קחי אותם. הנה, קיבלת עצמי. תחת אדם. שבעה חודשים, היא יודעת קצת לשבת, היא יודעת לסחול קדימה. זהו, היא תעיפה. Thank you.
Vai, Daniele. שלוש השמיני. היא ילדה לעשרים ושלוש השמיני.
תעשי את זה לקוצי קוצי קוצי. ראיתי חיצוניך, ודנית בבת שלה חמודה. נכון היא חמודה? היא עושה, היא עושה. מה חזירה, נכון? היא עושה מו, מו, מו. תגיד עם הצעצו. ראיתם איך יבוא? זה כמעט נפלה על הראש. היא עושה תעלולים מאוד חזקים. גידי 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 גידי. אני רוצה אבא שלה אמר שהיא ילדה טובה והיא לא בוכה. כן, היא לא בוכה, נו. היא יכולה להתחיל עם... כן, בבקשה. אוקיי. בסדר, תודה. רגע, תתחכה את זה, תתחכה. אני לא יודעת, את רוצה לתחיל את זה, תניקי. מה, מאמי? קראתם אחרי בריכה וזה? טוב. גריבו, גריבו. צלמי את סבא שלה, מסתכל עליה. מישהו. כן, בבקשה. אף פעם אל תשאיר את זה ככה. לא, אז תשאיר לבית. תמיד נרגיע. אני מרגיע. עומר, תראה. איזה חמוד זה.
אתה רוצה לי פרצה? זה של סיבה, מה? איזה קפה, אני יודעת. לא יהיו לי. לא יהיו לי, מה? בקריזה. הם אותנו. מה זה? קופה עלייך. עד שיצאת, אני ראיתי את העיניים אחורני. כן, ואני אמרתי לאמא שלך, אל תלכי, רק ברגע האחרון שלכי. נכון, את רעיבה, מאמי? כמו עלייך. וואי, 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 אומי. את ריבור את הערב. לא, כפת, לא. מצאת, זה לא כפת. מתן, תראה. היא בת כמה שעות. איזה בובה. כן, חצי יום. מה אם יש לי כמה משהו? יש לך, מה זה אין לך? היא דומה לניסים. יואו, אני... עכשיו זה סטופר. רגע, מה? ניסו הקטן. זה ממש, איך הוא מקסה? ראית? זה יפה, תינוקת של סיגל? איך אתה רוצה שנקרא לה, עומר? איך אנחנו נקרא לה? אין לי שם. אין לך שם, מאמי? אין לך, יש לך איזה רעיון? הוא לא חשב. קוראים לה דניאל. בהלב. מה? תביאו את זה, אני אמא. כיף להם, טוב להם. סמכו, תצחקו. ממש, ממש. הוא הכניס אחד אחד. מתן? היה? לא. בכלל לא ג'ינג'ית, עוד לא תפסה. שימי לה את הפתמה בפה. יש לה, מה איתה? רומי, איך אתה מתרשם? מהדודה שלך החדשה? משהו משהו. בופי, אני מצלמת עכשיו. כן, זה כל הכל. יש לך פה. טוב? אתה רואה את זה? ניסים לא רע? בסדר, יש לה כמו ראש כמו של ניסים. מה, זה ראש של תינוק, עוד לא יקרה? לא, היא עוד לא... עוד לא בנויה. מה, זה כואב לך? ככה, אסור לאכול נעליים. מה, מאמי, מה? אסור, זה נעליים הולכים ברחוב, נכון? מיה. מיה. איפה תינוקת של סיגול? איפה? איפה הבובה של סיגול? קוראים לה בובה של סיגול? בובה. תגיד בובה. חמתך הייתה? בנופה, כן, לא, הייתה אתמול. והיא תבוא... אפני לא הייתה איתה? הייתה. שומעת? אבא, בוא! פשוט יפה. ילד מסתובב. בוא, בוא, שם, בוא. שלום לסיכה. שלום לשיחה. בוא, עכשיו את יפה? למה לא יפה? באמת ניסים, בדיוק. זה היה קומן על פנים ככה, עגול. זה של אמא. על מה? את לא רציתי להגיד לאופק למה. שאול לא יגיד למה לא לי. בדיוק אופק. אוכלת? יש לה תאומה? יפה, הייתי... איזה שפתיים, אופרה. באמת. איך הגובה של סיגול? לא נראה לי כמה... יש לה גומות, את שמה לה? פה, הנה. כן, הנה אחת. יש לה רק אחת. גם לניסי יש אחת, לא? נכון. איך הגובה של סיגול? איזה חצ'קול. בידיים, הקפוץ בידיים, תראי. מרחפת. דניאל. או? איך קוראים לה? הנה השם שלה. דניאל. לא יכולה להחליף יותר. דניאל? בוא תראה את הבובה של סיגול. בובה. קום. אהה. קום ותראה את הבובה של סיגול. למה מהבהב לך? זה מצלם, זה מהבהב. הנה בובה של סיגול. קום. אולי הם עוד ארוכות, את סתות המפה. כן, אז מה? איפה בובה של סיגול? Just for a minute.
אני לא יכול לעשות פה לי. ילדים, אני מתה על זה. שבו. דניאל התעוררת? איזה מתוקפת. דניאל. אמא. אוי, תבריאו. שמי מתייחס לשמיר? יש לסעות שלי. דניאל, תצחקי. תצחקי לגן. הבן שלך רוצה להיות כובע שיהיה גדול. תסתכלי את האח שלה, דניאל. דניאל. אני רגליים, אני חוקף רגליים. חטפתי נשאר. לא סובלת מוצצחת את זה. אחת, שתיים ושע. לא. לא ממושמעת. תפסה דווקא. מה קורה? מה שאימא שלה נותנת לה. מה שאימא שלה עושה איפה לזה? רק מה שאימא שלה עושה איפה לדעתי. נכון, בואו לשבת נכון, אתה צודק. דניאל. שלום, דניאל. שלום, דניאל. מי מכוער את זה? אני מניע. לא את זה, מאמי, לא את זה, כי יש פה הרבה אנשים. דניאל. בדרך כלל הילדים גם נותנים לי את הסבון. דנדו, שישו, כן. מי הבמבטיה? מי הבמבטיה? אני לא מעיזה להפוך אותה. למה? זוכרת? היא לא מחזיקה אותה ראש חיצי, למה להפוך אותה? יש לה נוש נוש! מה פתאום? דניאל! כמה כוסות את הבטן? תראו שיש לה נוש נוש! ולא פלפולה! אמא, אמא יאללה! אז היא מחפשת לאכול. כן. פנים סיגל את הצוואר. והכי חשוב, תנגבי לה טוב, שלא יהיה לה מאחורי האוזן. תגיד סוגרת. דנדוש! את הצוואר אני כל הזמן עושה לא מסתכלים, אני חושבת את מה. מה פתאום הכי חשוב? לא, ככה. כלום, אל תדאג, תשאיר אותה, היא תעשה הכל לבד. עומר קלי, כי קול של גניאל, קום עומר. יאללה, חצי לצלם. מי זה סחב אותה ככה? אמא שלה. יאללה, איזה טקטיק. היד שלה. מה את מראה לה כקרסיק? טנדי!
שתהיה נסיכה אמיתית. לא לסל. כל הכבוד. איך זה הקגי הזה שעשי? אין לי איזה. דניאל. נכון. נו, היא מדברת. מצלידה אותה? כן. אמא. מאמא. דניאל, היא יודעת שאתם סרטים אותה. היא בועטת. הרגע שלה הגיע עד למצלמה. דניאל, תגידי אור. איך חיוך? עם שתי גומות. מתן, איך עושה פרה? בוא ניתן לה ללכת לג'ירפה לאכול. בוא תן לי יד. בוא נלך לתת לג'ירפה לאכול. בוא אליי. בוא נשאיר את הפירס כאן לאמא. חופק שם. תראה. זה, נו, כל פעם זה ככה. איפה הפופקורן שלי? אצל ניסים. אני חושב את הפופקורן הקטנה גם כן נכנסה. הנה היא אוכלת, הג'ירפה אוכלת. כן, שוקו. אלי, אנחנו לא יודעים. מה קרה? בואי, בואי. אחד, כאילו, נורא. אלי, תיזהר עליהם בכל זאת. אני רק צריך צלם עם כמה ספוטים כשיהיה לך תאורה נכון. תשתוק, שומעים אותך. לא, היא לא קיבלה נשיקה, בוא תן לה נשיקה, מאמי. מתן? דניאל. מתן, בוא תן לה נשיקה, מאמי. נשיקה. אמא, לא כדאי שהיא תן לה נשיקה אם יש לו פן. כן, ביד, ביד. לא בפן. איזה דבר. כן, זהו, מספיק. רק בשביל הצילומים. אופה, תראו איך אני יפה. משהו. היום היא בת 3 חודשים. היום, מה תאריך היום? 23? 23 או 24 בסדר? 23 ל-11. כן, אז תאריך בסדר אצלי. והיום אני, דניאל. שלום, מאמי. איפה אימא? בואי. אקי, תלביץ חיוך. דניאל, בואי לאימא. בואי. בואי, מאמי. דודי. קח, מתן. דודי. תרים אותה. קח. מסתכלת למתן. מתן, קח. בואי לאימא. אימא לא. לא, אימא, יש לו חום, אימא. הוא ניצל את המתן. דניאל. שאלתי אותם אם אני יכולה
לשלוח צ'ק, ובנוסף, תשלום עבור הסעה זה פה. בגלל. רציתי שהסעה תביא אותם. נראה לי שדניאל אוהבת להצטלם. גם לא עושה בושות. מה, נתן, תן לך נשיקות? לא, זה בסדר, יש לי בחוץ. ושאני מצלמת, תשתקו. אני אצלם את הפנים היפות האלה. איזה חיוכים יפים, מאמי. כן, מגומות. כן, נכון, במבי. Spider-Man! Don't Spider-Man.
די, לא, אבא, די! אבא, לא במקום פתוח עם משהו. אל תסתכלי! אני קשתי לו! אני לא תגע! מה יש מתן, מי זה שם בטלוויזיה? רגע, אני עוד דקה איך אתם שירות עושים. אתה באמת מתן לסביבה, נו? נו, השירת עשרה ניסים לעבודנו. לא, עשרה ניסים לעבודנו. שעשרה ניסים לעבודנו. שעשרה ניסים לעבודנו בימים האלו.